משלוח שיוסף שלח לי מישראל, משלוח עם כל מיני, עם דברים שביקשתי ממנו, חטיפים, ביקשתי ממנו סידור, דברים שהייתי צריך. ספר על עדות מרוקו. והמשלוח הזה הגיע, לקח המון המון זמן עד שהוא הגיע, ונורא חיכיתי לו, כי כשאתה לבד בחול, במקום שאין בו גישה, לא היה שם בית כנסת, לא היה שם ישראלים, לא היה שם, אז אתה נורא, זה נותן לך נחמה כזו. והגעתי לדואר לאסוף את, את החבילה, והפקיד אמר שהוא ייתן לי את החבילה, אם אני, הוא רצה שוחד, הוא רצה איזה 600-700 שקל שוחד. ואז אמרתי שאני לא מסכים לתת שוחד, ואז הוא אמר, אוקיי, אני רואה שאתה מישראל, אני רואה שאתה יהודי, אל תיתן לי שוחד, תגיד שאתה מקבל את יוש שלה בתור המושיע והגואל שלך. אתה מקבל את ישו בתור המושיע שלך. נגיד אותו בכנסת. אמרתי לו, לא. מה אכפת לך? רק תגיד את זה ואתה מקבל את זה במקום. אמרתי לו, לא רוצה. אז אמרת, לא תקבל את החבילה. עכשיו, כביכול. מה עשיתי לפני כן? לפני כן, לא יודע, אכלתי שם איזה עוף בגריל, כנראה לא כשר. שבת לא שמרתי. אני נמצא שם באפריקה, אני לא שומר. אז מה אכפת לך כבר להגיד? זה אפילו פחות עבירה מהדברים אחרים שעשית, ושאתה עושה ותעשה. למה אתה לא מוכן להגיד? אז כשמורגש את הנקודה של הפירוד, של ההפרדה מהיהדות, אתה לא מוכן. אתה לא מוכן. אז היה שם הרגש מאוד חזק של זה לא יקרה. ואז באמת פשוט ויתרתי על, על החבילה. והלכתי. לא, שהתנצר, יותר נורמלי. לא, זה שום שקנה. בשביל החבילה. במבה או... ואחרי שיצאתי, אז הוא רץ אחריו ונתן לי את החבילה. זה כבר עניין של ניסיון, שברגע שאתה עומד בניסיון, אז הניסיון מתמוגג, אבל זה גם מה שצריך ללמוד. גן המדינה. אז זה הטבע, בטבעה, וזה שם המושל...